אז ברוכים הבאים, ההתרגשות היום היא ממש משולשת ועוד יותר מזה. דבר ראשון זה בזכות הירח הזה שפה מעלינו. אחרי זה זה חג אהבה. ובסוף זה פשוט מה שקורה פה זה מורכב מהמון דברים, אבל כרגע אתם כאילו זכיתם להיות איתנו ברגע מאוד מרגש. אוהל יעל, איפה שאתם נמצאים עכשיו, פותח שערים. אוקיי, מי שלא יודע, אמא שלי זאת יעל, היא הקימה את המקום הזה. ווואלה, מגיע לה אישה והאגדה מקסימה. ונראה לי שהוויז'ן שלה שהיא הקימה את המקום זה לראות את הדבר הזה. זה פשוט מדהים, זה בית מקדש קטן. מועט והתרחב והגדל, ובזכות צוות מדהים, אודי בן כנען ומיכאל, התחלנו הפקה שקוראים לה גרוב דה גללי. כל שבוע אנחנו רוקדים פה במוצאי שבת, ופעם בחודש מופע, וכמובן וכמובן אומנים מהגליל ומהעולם כולו, ודיוואן סאז, כן, חודש הבא מופע פלמנקו בלי נדר, מגיעים מספרד אלינו. אבל היום זה משהו מדהים, והחבר'ה שיושבים על הבמה רובם גדלו פה ומכירים כל אבן. הר עצמון מולנו, יוטפת העתיקה, הר השעבים מימין. ובואו ניתן לערב הזה לסחוף אותנו כמה שיותר ולשחרר, לנשום לשם ולתת את הכל, באמת. ברוכים הבאים, תודה רבה, חג שמח. דיוואן סאז. הקטע הראשון שננגן, אתם יודעים שלקורדים אין מדינה, אבל הם נמצאים בכל מיני גבולות ובכל מיני מקומות במרכז אסיה, ותמיד איכשהו אצלהם מתרכז הידע העמוק של המוזיקה ובניית הכלים. והקטע הבא יהיה קורדי פרסי מהגבול האיראני, שזה המתיקות הכי גדולה, איראן וקורדיסטן ביחד.
תודות.